תודה לגדעון, והמברך הבא דוקטור גיל יוסף שחר, רופא צעיר שבחר להתמחות ברפואת הרמב״ם ומפליא בהרצאותיו לגלות כל פעם מחדש שבכתבי הרמב״ם מצויים כל הסודות של הבריאות שמקבלים רק היום גושפנקה מדעית. גיל התמחה ברפואת תזונתית והוא ניחן ביכולות הרצאה וכתיבה יוצאות דופן. ייכנסו לאתר שלו כדי לקרוא כתבות מעמיקות בכל ענייני הבריאות שעל הפרק, החל מנזקי הקרינה הסלולרית וכלה בסוגי המחבטות הראויים לבישול. גיל כתב הקדמות וערך כמה מהספרים שלנו, כולל שניים חשובים שיצאו לאור השנה. האחד, על חשיבות החשיפה שלנו לשמש. כן, השמש חיונית לבריאותנו, אליבא כל מה שאומרים לכם. והשני, על הוויטמינים והמינרלים הנשדדים מגופנו בידי התרופות, מה שגורם אחר כך לרופאים לתת לנו עוד תרופות כדי לדכא את הסימפטומים של המחסורים האלה. אז גיל, אתה מוזמן. ראשית, אני רוצה לאחל לשאול מזל טוב, מזל טוב. חסידים נוהגים לאחל אחד לשני מזל טוב, מזל טוב פעמיים. למה פעמיים? מזל טוב לגוף, מזל טוב לנשמה. שיהיה לשניהם. שאול לא יודע את זה, אבל שאול הוא חסיד. חסיד של בריאות. ובניגוד להרבה חסידים אחרים, הוא לא חסיד שוטה. לא יודע אם אתם יודעים, אבל שאול אחראי על מהפכה בחברה הישראלית שאין לה אח ורע לפי דעתי בשנים האחרונות. לא דפני ליף ולא יאיר לפיד חוללו מהפכה בסדר הגודל שחולל שאול. עד ששאול לקח על עצמו את השליחות, לא פחות ויותר מאשר שליחות אמיתית, לתת לציבור מידע אמיתי בנושא בריאות ותזונה, היה ממש חור שחור, ממש וקום. לא רק לציבור הרחב, גם לרופאים. יכול להגיד, להעיד מהניסיוני האישי, למדתי רפואה בטכניון, אחד מבתי ספר לרפואה המובילים בישראל, 6 שנות לימוד, שנה סטאז', לא היה לנו קורס אחד בתזונה. פשוט אני לא יודע אם להגיד את זה בצחוק או בבכי, אבל זאת הייתה המציאות. וגם רופא שרצה לקבל ידע בתזונה צריך לחפש בחיפושים במאגר מידע נידחים, למצוא איזשהו מאמר פה, מאמר שם, והשליחות של שאול הביאה מידע מגובה מדעית לציבור הרחב, לרופאים, מטפלים, לכל מי שחפץ בלשמור על בריאותו. אנחנו חיים בעולם שבו הכסף לצערנו הרב הוא בעל השפעה גדולה, הייתי אומר כמעט אולי אפילו השולט, תעשיית המזון, תעשייה שמגלגלת מאות מיליארדי דולרים בשנה בעולם כולו, תעשיית התרופות, השנייה לה בגודלה בעולם, מגלגלת סכומי עתק של עשרות מיליארדי דולרים כל שנה. לעמוד מול כוחות כאלה זה לא קל, והתעשיות האלה משקיעות סכומי עתק בשיווק, קידום מוצרים, רוב המזונות שיש היום בסופר לא ראויים למאכל אדם. לא פחות מזה, לא ראויים למאכל אדם, ולציבור הרחב, לא עד שאול, והשליחות שהוא לקח על עצמו, לא היה את המקום ללמוד על כך, לשמוע מה בריא, מה לא בריא, למה זה בריא, למה זה לא בריא. הייתה לי הזכות הגדולה להיות העורך המדעי של כמה ספרים שפוקוס הוציאו לאור ומוציאים לאור בעזרת השם בשנה הקרובה. אני רוצה להגיד לכם שהעריכה המדעית של הספרים היא משהו שאני מעריך אותו בצורה יוצאת דופן, זה לא מובן מאליו. לכאורה שאלו הוצאת ספרים, כמו כל גוף צריך להתפרנס, להרוויח כסף. לוקחים ספר באנגלית, מתרגמים, מוצאים לאור קצת שיווק ופרסום, וקדימה, יש ספר. שאול לוקח לכל ספר עורך מדעי, משקיע כסף, זה מייקר את עלות ההוצאה, זה מקטין את הרווחים של הוצאת פוקוס, והכל כדי שלקהל הישראלי יהיה מידע רלוונטי אליו. עם שמות התרופות הנכונים בישראל, עם הסברים, עם הערות ביניים, עם הסברים, עם תוספות, עם הערות שקשורות למשק הישראלי, למוצר מזון בישראל. לא מובן מאליו בעולם של ימינו, שהוצאה תסכים ומרצונה תבחר להקטין את הרווחיות שלה, כדי שלקהל יהיה ערך גדול יותר. וזה דבר שהוא ראוי להערכה רבה מאוד. ובאמת, אני רוצה להגיד שהספרים ששאול מוציא לאור, שינו את החברה בישראל. היום כל אדם יכול לקבל מידע אמיתי, מובנה, מוסבר, עם טיעונים חזקים, מגובה מדעית, על מה הסיבות למחלות, איך למנוע מחלות, איך לרפא מחלות בכוחות עצמו.
הוצאת פוקוס בעצם מעביר את האחריות לבריאות מהרופא, שלא יודע תזונה ברוב המקרים, אל המטופל, אל האדם עצמו. הכוח הוא בידיים שלנו, לא בידיים שלהם. ובאמת אני רוצה לאחל לשאול שיזכה לו עוד הרבה שנים של בריאות טובה, של שפע בגשמיות, ברוחניות, שיהיה לו הרבה כוח להמשיך בשליחות האדירה שהוא לקח על עצמו, עם מתן ידע אמיתי לכל אחד בישראל, ושיהיה רק טוב.